למצוא הוצאה לאור שתדע להוציא את הספר ילדים כמו שאתה רוצה, או כמו שאני רציתי לפחות, זה דרש מאמץ רב. אני חיפשתי מישהו שידע לשזור פנימה את הטקסט ואת האווירה ואת האיורים ואת המסרים ולחבר הכל לכדי יצירה אחת שלמה, קוהרנטית והכי קרובה למושלמת שיש. לא דמיינתי שתהיה כל כך טובה כשיצאתי לדרך. ואת כל אלה מצאתי אצל יפעת ואצל בעלי המקצוע המדהימים שהביאה איתה. ממש בשיחה הראשונה הבנו שמדובר פה בהוצאת ספרים רצינית, מקצועית, אחראית, משפחתית. הרגשנו ממש את האהבה לתחום ולמקצוע. חוויה נפעת עם ההוצאה, וגם הייתה לא פחות מדהימה. א', מדובר ליווי אישי בצורה יוצאת דופן, שזכיתי לו לכל אורך הדרך, ותמיד מצד אחד ידעו לדחוף אותי קדימה, ומצד שני לצד זה להיות מאוד סבלניים ורגישים לקצב שלי ולזמן שאני צריך. שמחתי מאוד לתהליך, היה מאוד נעים, ועם יפעת הרגשתי שאני יכולה לסמוך עליה בכל דבר ודבר. וגם מצאתי בעיקר שותפים ליצירה. זה לא היה רק עניין שלי, זה ממש היה עניין שלנו במשותף. וזה היה תענוג גדול, ונהניתי מאוד מהדרך. אני רוצה ממש להמליץ, וכל מי שיש לו חלום להוציא ספר, ממש ממליצה לכם להיעזר בהוצאת הספרים גם וגם. תודה רבה. מדובר באיכות עבודה חסרת פשרות, עם פרפקציוניזם מדהים, על כל תו ותג, ואני חושב שתוצאה מדברת בעד עצמה. ובסוף אתה מחזיק את היציר שלך ביד, ומתמלא אושר.